תפילת העשירייה. בורא אהוב, אנו מודות לך עבור כל התיקונים שאתה עושה בינינו, שנזכה להגיע להשתוות צורה עמך ונעשה לך נחת רוח. עזור לנו להגיע לחיבור השלם, ויחד נזכה להשפיע לרוחניות. אין עוד מלבדך, טוב ומטיב. השם יתברך, זכנו לקבוע אמונתך בליבנו בקביעות, ולהכיר שהקשר עמך קיים תמיד. אין עוד מלבדך, עזור לנו להתחבר. תן חשיבות ועוררות לעשירייה ולכל בני ברוך. תודה, אתה גדול. תן לנו כוח ורצון להיות בתפילה מתמדת לחיבור בינינו ובהודיה גדולה אליך, אב יקר, על כל המצבים שאנחנו עוברים. בבקשה, תוסיף החסר, שמחר חברים יבצעו פעולה משמעותית וחשובה לקיום ארץ ישראל בהצלחה. בורא אהוב, שמע תפילתנו ואפשר לנו להרגיש אותך בינינו. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. אמן ואמן.